כן, עוד שאלה. בבקשה. הוא עוד לא שאל, תן לו רגע. יש לי שאלה שנוגע לאנשים. מה ההבדל בין כיסוי ראש, שזה מטפחת, לכובע או פאה? מה השוני בין כיסוי ראש, מטפחת, כובע? מה הדין? או פאה. מה הדין? מה הדין? אז יש בזה דברים הרבה בין הפוסקים, אנחנו כמובן שלא נכריע ביניהם. לאשכנזיות יש היתר, בפאה צנועה קצרה ולא מתנפנפת, לספרדים אין היתר. אם אישה ספרדיה לא תשים בשום מחיר, בגלל שהיא לא מבינה, לא משנה, יש לה מגבלה חברתית או אחרת, האם נאמר לה שתלך בלי בכלל, או שתלך עם פאה צנועה, אז ודאי שנגיד לה שתלך עם פאה צנועה. זה לא לכתחילה, זה בדיעבד של הדיעבד. אבל זה הדין. לכתחילה צריך ללכת עם כיסוי ראש, מטפחת, או כובע שמכסה את כל הראש, וגם כובע שלא יהיה יותר מדי מודרני שמושך תשומת לב. המטרה היא צניעות ולא הפוך. כל מי שמחתי את זה בעצם לא הרוויח. אפשר להגיד שבגד צריך לחסות את גופה של האישה, כן? אז כמה שהבגד מכסה יותר הוא צנוע יותר, נכון? אבל בגד שרקדנית בלט הוא מכסה את הכל אבל מראה את הכל. זאת אומרת, זה לא צנוע. לא כל דבר שהוא בגדר של צנוע, צנוע. צריך לבחון את הדברים. מטפחת, מדבר. כן. מה ההבדל בין אשכנזים לספרדים לעניין זה? באירופה, לפני 200 שנה בערך, היה השכלה, והתחילו לרדת שם בכלל מן היהדות, ופרקו עול, ופשוט מאוד בשביל לבלום את זה עד כמה שאפשר, אז גדרו גדרים עד כמה שאפשר, והתירו דברים בגבול של היתר והאיסור, בשביל שלא ירדו לגמרי. ממילא הדבר הזה נהפך להיות היתר, וכשהוא נעשה על פי הלכה, הוא אכן נחשב בצד מה כיסוי ראש, על פי הזוהר הקדוש זה כיסוי. אבל מצד הצניעות זה פחות צנוע מאשר כיסוי ממש מכסה צערות ראשה של האישה. אבל הם נשארו עם היתר על פי מנהג ריבותיהם. בספרדים שלא הגיעו לזאת כלל וכלל, נשארו בחיוב הרגיל. כמובן שיש מצווה בהידור יותר שאישה תכסה עם מטפחת, גם לאלה שנהגו כך, אבל הן לא חייבות, דהיינו לקום ולעשות בדווקא, אשריה של מי שזוכה. כן. אם